שלום לכולם, כאן תומר פרינן, והיום אנחנו משחקים מיינקראפט. כן, מיינקראפט. אז זה מה שבניתי בינתיים. זה העולם. אני כרגע על 1.9, למרות שיש 1.10. פשוט 1.10 עושה לי קצת בעיות. אז פתחתי את העולם הזה, ועם חבר בניתי כבר את כל החלל הזה. אני לדעתי אשפר אותו, יכול להיות שאני גם אעשה פה, אני אעשה דלת יותר נורמלית, ואז זה נסגר ונפתח. בקיצור, אז זה מה שעשינו, זה העיצוב. אתם יכולים לכתוב לי בתגובות מה אתם אומרים על העיצוב הזה, האם יש לכם רעיון לעיצוב אחר. זה הלמטה, זה הצבעים שאני חשבתי. תגידו לי אם אתם חושבים שצריך למעלה יהיה אדום לבן, והלמטה יהיה את הצהוב אפור הזה, וגם את המדרגות אתם יכולים להציע מתחת לסרטון בתגובות. אז היום התוכניות שלי הם ככה, בואו נחשוב. בואו ננסה לעשות, בואו נחשוב איזה חדרים לעשות. אז בואו ניקח שלט. איפה יש שלט? שלט זה פה לדעתי. שלט, הנה, שים שלט. וגם בואו נראה, אז בואו נחליט מה יהיה. אז בואו נגיד שלפה זה יהיה בואו נחשוב, נגיד המכונות. שלא יודע, פשוט זה ככה, רק אפשר, כשזה על אנגלית, רק ככה אפשר לכתוב, הפוך. אז פה יש לנו את המכונות. פה בואו נעשה את המגורים. אופס. אוקיי. אז מכונות, מגורים, ופה נשאיר שלט ריק לרעיונות. אתם יכולים להציע לי מה לעשות, אולי לפתוח עוד חדרים, וכרגיל תחת לסרטון. מצטער שלא העליתי הרבה זמן. רגע, סליחה, בוא נעבור לאנגלית. בוא נראה. time set. מי שלא יודע איך אני עושה את זה, אני עושה את זה על טאב, ואז טאב עד שאני מוצא את מה שאני עושה, את האות הראשונה, ואז קיצור, המון זמן לא עשיתי, פשוט הייתי מאוד עסוק במלא עניינים בבית שלי, ולא היה לי זמן לעשות סרטונים, גם לפני החופש הגדול. עכשיו החופש הגדול, בוא נראה איך ילך לנו. אני אנסה לעשות יותר סרטונים מעכשיו בחופש הגדול, ובשנה שיהיה נראה איך אני אמצא את הזמנים. מה נבנה היום? אני חשבתי, אתם יכולים לראות שפה זה מאוד בולט,
ובכוונה אני רוצה לעשות את זה בולט, כדי שגם ממרחק יכול לראות את זה. עכשיו, מה שהיום אני אעשה שביל כל זה עד לקובייה הזאת, ככה שביל, ואז אני אעשה מדרגות מסודרות, אני אעשה את זה יפה, שירד עד למטה. פה אני אחצוב בין העצים. אפילו יכול להיות שאני אעשה מנהרה כזאת, מזכוכית, ככה עד למים, ופה יהיה איזה בסיס ימי או משהו כזה. נראה בהמשך איך זה ילך, הסרטונים האלה. אתם יכולים לכתוב גם בתגובות דברים שאתם חושבים שהם לא טובים בסרטון. אני לא הולך להיעלב מזה. זה יכול אפילו לעזור לי מה אתם לא אוהבים בסרטון. וגם אם אתם לא אוהבים את הסרטון, אתם יכולים לשים unlike ואני אקבל את זה בכבוד. אז בואו נתחיל לעשות את השביל. בואו נעשה אותו בצבע לבן, ובואו נלך לאלה. אוקיי, ונעשה עם ירוק. נגיד, כי זה כזה לטבע. אופסי, לא נורא. נחליף את הגלוסטון באמת את זה. איך אני עושה את זה? אני אסביר סרטון, זה יהיה בסרטון אחר. אז אנחנו נעשה ככה, ככה, ושביל ירד. עכשיו בוא נסדר פה, כך במקום זה נעביר. אוקיי, עכשיו ככה, האמת זה לא משהו שונה. וזה ימשיך ככה. בוא נבדוק איך זה עד לנו באמצע, אז נרוס את זה ככה. שביל האמצעי מעולה. אם אתם שומעים קולות ברקע אני מצטער, זה אמא שלי ואחותי. כן, נראה לי שזה נחמד, ואז נעשה פה. בואו נרוס את זה ונעשה ככה שיהיה יפה. עד שנעשה את זה, ככה זה יעלה על למה. עכשיו פה אני מצטער על הרעש, אם אתם שומעים. לא נראה לי שאתם שומעים. אתם יכולים גם את זה לכתוב לי בתגובות, שאם כן אני אדע לפעם הבאה. אם אתם כן שומעים אני מאוד מצטער. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב. בואו נבנה. בואו נראה. נבנה עוד את זה. את זה נעשה עד למים. פה וכזה. עכשיו זה נראה דווקא מאוד מוזר ונחמד, שזה רק לבן עם חורים.
אבל אנחנו לא רוצים שזה יהיה כזה מכוער, אנחנו נשלים פה את הירוקים. אין לי ממש מה להגיד. אחרי כנראה שנה הבאה נצטרך לעבוד יותר קשה, זה יהיה לי אפילו פחות זמן לעשות סרטונים, אבל אני אנסה. טוב, נראה לי שזה די יפה, ובואו נבדוק שהכל בסדר. ככה, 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 ומעולה, הכל בסדר פה. אוקיי, אז סליחה, קצת לגים. נראה לי שזה שמן נחמד, ואני מקווה שאתם נהניתם מהסרטון, ונתראה בפעם הבאה. ביי ביי.